שלום רב לכם, אנחנו עם חדשות טובות שמגיעות מהאולימפיאדה בבייג'ין, מאתר השי בצ'ינדאו, ליתר דיוק, השיית הישראלי שחר צוברי זכה לפני זמן קצר במדליית ארד, מדליה אולימפית ראשונה לישראל באולימפיאדת בייג'ין. אנחנו עוברים לציון אנוס בצ'ינדאו. ציון, סוף סוף איש בשורות אתה. סוף סוף אנחנו אנשי בשורות וכולנו לבשר על מדליה אולימפית ראשונה לישראל באולימפיאדה הזו בשיוט מדליות פשוט מזהיר של שחר צוברי. הוא עשה כאן, הוא התחיל כל כך רע, הוא פסל בזינוק, עשה מה שנקרא ענישה עצמית, היה בעצם במקום האחרון, במקום האחרון הכללי התחיל את השיוט הזה, זה נראה עבוד, אבל שחר התאושש, התקדם, ואז התחילה הספירה, המתח. שחר היה צריך שאחד היריבים של או הבריטי או הניו זילנדי או הצרפתי יהיה ארבעה מקומות מאחוריו כדי שתהיה את המדליה, ולאט לאט שחר מתקדם ואנחנו סופרים בדפיקות לב מועצות, הצרפתי עובר, הניו זילנדי עובר, ולשמחתנו הסיני שם נכנס באמצע, ולאט לאט אנחנו רואים שיש מדליה אולימפית. שחר צוברי מסיים את השיוט הזה במקום השני ועוברים שם אחד אחד, ואז אנחנו רואים שהבריטי עובר רק במקום השביעי, כלומר מדליית ארד לישראל. שחר צוברי סוף סוף לוקח את המדליה הזאת בגיל 21. השייט הזה תפס את מקומו של גל פרידמן, האלוף האולימפי מהתונה 2004. הרבה חשבו שהוא לא יצליח לעשות יותר מדי, מכיוון שהוא נשלח לאולימפיאדה הזו כהבטחה ל-2012. רצו שיקבל קצת ניסיון אולימפי, אבל באולימפיאדה הראשונה שלו, בשיעוט אחרון מזהיר, דיברנו על זה אתמול, הוא מתפקד מצוין תחת לחץ. הוא הצליח להגיע במקום השני, לעשות את מה שצריך ולחגוג את המדליה האולימפית הראשונה של ישראל. ציון, וזה כאמור היה שיוט באמת קשה עם הרבה מאוד מזל לשחר. בהתחלה הוא לא פסל, הוא חשב שהוא פסל, נכון? ואז הוא חזר לאחור, אחרי זה הדביק את הפער. נכון, ואני חייב לומר לך, תשמע, מתוך 7 מדליות אולימפיות שיש למדינת ישראל, 3 מהן הן בגלשני רוח, 2 של גל פרידמן, 1 של הבחור הצעיר הזה. עכשיו אנחנו כנראה אימפריה בגלשני רוח. שחר צוברי, תחשבו רגע על הסיטואציה הזאת באמת של בן אדם בן 21 שמגיע ליום המכריע ביותר בקריירה שלו, פותח את השיוט רע, חושב שהוא פוסל, עושה את הענישה הצלית, גם אם הוא לא פסל, בסופו של דבר הוא היה אחרון, להגיע ממצב שנראה אבוד כדי לזכות במדליה הזאת, באמת כל הכבוד לו. דיברנו אתמול על ההשוואה בינו לבין גל פרידמן, שהוא כל כך הזכיר לי את ההתנהלות של פרידמן בשני דברים. הלחץ הזה, הציפייה של כל המדינה, לא משפיעה עליו, זה דבר אחד. דבר שני, התפקוד תחת לחץ. פשוט קרח זורם בעורקים של הגולש הזה, תפקד מצוין תחת לחץ, כן. שם את מה שהוא צריך לעשות, הבריטי לא תפקד, וזה הספיק למדליה. באמת בימים האחרונים הוא נראה קול לגמרי, למרות כל הלחץ, גם של המשלחת, גם כל הלחץ מהארץ, הוא הצליח באמת לשמור על איזה מצב רוח מאוד רגוע, ולא לתת לזה להשפיע עליו, וזה כנראה גם מה שעזר לו בשיוט הדרמטי הזה. כן, ואני יכול להגיד לכם שראינו הבוקר את שחר צוברי, מכיוון שהשיוט קצת התעכב, אז הצלחנו לראות את שחר נוסע על האופניים שלו כאן ברחבי המרינה, נהנה מהחיים, לא נראה כמו בן אדם שבאמת זה היום המכריע ביותר בקריירה שלו, אולי בחייו. את הבוקר הוא פתח ככה בשיחות בסקייפ עם חברתו האיטלקייה שנמצאת באיטליה, שהרגיעה אותו. אני חושב שגם לפלאביה יש חלק חשוב בהצלחה, מצליחה לשמור את שחר בפרופורציות, אבל גם העובדה שהילד הזה באמת לא מתרגש מכלום, לא שם קצוץ על כל העניין הזה של הלחץ, התקווה האולימפית האחרונה שלנו, יצא השיוט הזה קצת באיחור. בהתחלה באמת היינו כאן אבלים וחפויי ראש, אבל גם במתחם העיתונאים כאן, כאשר עקבנו אחרי השיוט הזה על מסכי המחשב, נשמע הצרחת יש ששחר צוברי זכה במדליה, וזה באמת מזכיר לנו את מה שגל פרידמן עשה ב-1996. גם אז בגיל 21 גל פרידמן הגיע באולימפיאדה הראשונה שלו לשיוט האחרון מהמקום הרביעי, עשה שיוט אחרון מצוין וזכה במדליה. אלכס גלעדי, חבר הוועד האולימפי הבינלאומי הישראלי היחיד בוועד האולימפי, הגיע לכאן הבוקר, הוא יעניק את המדליות בטקס שיהיה עוד כמה שעות, וכמיטב המסורת יעניק את המדליה, יענוד אותה על חזהו של הישראלי הראשון שלוקח מדליה באולימפיאדת בייג'ין. ואנחנו רוצים עכשיו, לא יודע אם אתה רואה, אנחנו רואים את התמונות בשידור חי לפני זמן קצר, סליחה, מאתר השייט, שחר שמה שוחה לו במים, מתרגש, הולך ומתחבק עם החברים, עם השייטים, ותמונות מסמכות, מרגשות, נורא. אתה ראית אותו אחרי השייט? כן,
לא הספקנו, מכיוון שבשל מגבלות זכויות שידור אנחנו מנועים מלשדר מתוך המרינה, אנחנו נמצאים כרגע מחוץ למרינה, ולכן לא הספקנו לראות את שחר, אבל אני יכול להגיד לך שהרבה מאוד לחץ התפוגג במשלחת הישראלית. בעצם שחר באמת נשאר התקווה הריאלית האחרונה של ישראל למדליה, וכאשר במשלחת לפני היציאה לבייג'ין דיברו על מדליה או שתיים שבה משלחת ישראל יכולה לזכות, היה ברור שאם היום זה לא יקרה, המשלחת תזכה ביקורות מאוד מאוד קשות. הלחצים האלה הגיעו גם לשחר, אבל שוב, הוא סינן אותם, הלוואי אל כולנו, ממש. ברגע האמת במקצוע שלנו, לתפקד כמו הילד הזה, ותחשוב, אנחנו אימפריה וגלשני, האלוף האולימפי הקודם בגלשני רוח הוא ישראלי, המדליסט הנוכחי, מדליסט הערד הוא ישראלי, ומה שקורה בעצם שלקראת 2012 יהיה לנו קרב אדירים, וכמובן שלכל מדינה מותר לשלוח רק מתחרה אחד, האם גל פרידמן נגד שחר צובר, ששני מדליסטים אולימפיים יאבקו על המקום היחיד של ישראל בגלשני רוח. מדהים. ציון, בוא רגע נתייחס ליתר הזוכים, בכל זאת מקום הראשון והשני הניו זילנדי הוא הזוכה, נכון? וכן, ואתה יודע מה, אני אפילו לא הספקתי לשים לב, מכיוון שבאמת ישר רצנו לדווח על הזכייה של המדליה שלנו, אבל בכל מקרה, הניו זילנדי והצרפתי הם שניהם גולשים מאוד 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 ותיקים. שני גולשים שהיה ברור שהם בסופו של דבר יצליחו להגיע לצמרת, ובאמת ההפתעה של שחר צובר היא ההפתעה גם כאן בכל קהילת השייט הבינלאומית, שבחור כל כך צעיר באולימפיאד, בסיטואציה כל כך כל כך נחוצה, מצליח לתפקד ולהגיע למצב שהוא זוכה במדליה, להקדים את ניק דמפסי הבריטי המנוסה כל כך, שבסופו של דבר קרס ברגע האמת. שחר לא לקח סיכון כאשר ביצע את האנישה העצמית בתחילת השיוט, כי אז היה פוסל אותו ומחסל את כל הסיכונים למדליה. אז אחרי שהוא עשה את זה, היווני למשל לא עשה את זה, נפסל במהלך השיוט, ושחר פשוט שייט לו שם לניצחון, זה מקום שני אמנם, אבל בשבילנו זה לגמרי ניצחון. אז תסלח לי גדעון, אני מרד עכשיו משידור, כי אנחנו בכל זאת צריכים להיכנס בחזרה למרינה כדי לנסות להשיג את שחר ולנסות לראיין אותו. בסדר גמור, ציון, אנחנו שולחים אותך למשימה, נקווה שתחזור אלינו מהר עם... ציון הלך לנסות ולהשיג את שחר צוברי. אנחנו בינתיים צופים בתמונות שהגיעו לפני זמן קצר מאתר השייט בצ'ינגדאו, הנה שחר צוברי שוחה לו בבריכה לעבר הסירה, מתחבק עם החברים. שיוט לא קל, כמו שתיאר ציון אנוס, שיוט קשה, בתחילתו... שחר חשב שהוא פסל, לכן הוא חזר לנקודת הפתיחה, אחר כך הוא הדביק את הפער והגיע במקום השני. בסיכום הכללי, מדליית ארד לשחר צוברי, מדליה אולימפית ראשונה לישראל באולימפיאדת בייג'ין 2008. הנה שחר מגיע. צרפתי עובד חזק מאוד. כן, כן. קו הפיניש. זהו, יש מדליה, יש מדליה. רק רגע, בואו נראה שהסדר הזה נשמר, חברים, לפני שאנחנו מכריזים על מדליה. ואווירה אופטימית זו, אנחנו מסיימים את המבזק הזה, מבזק עם בשורות טובות ומשמחות מבייג'ין, מדליית ארד לשחר צוברי, מדליה ראשונה לישראל. תודה רבה לכם, להתראות.